לכן, וערב טוב, ערב. מעכשיו ועד 5 דקות ל-6, מיד נהיה עם כל הסיפורים של היום הזה, אבל לפני הכל, תמונת היום שלנו. התמונה הזאת מגיעה אלינו מנחל עוז, מטען שהותר במטע שם פוצץ בידי החבלנים. כך נראית השגרה של תושבי הדרום בשבועיים האחרונים, גזרה שרק הולכת ומתחממת, ולזה מצטרף החשש משנת הלימודים בצל קורונה שאמורה להיפתח בעוד שבועיים. אנחנו נהיה גם עם הסיפור הזה. ערב, בואו נתחיל. נפתח כאמור במתיחות בדרום, רועי שרון כתבנו הצבאי, המשלחת המצרית מגיעה לעזה, היום הקטרים מודיעים שהמשיכו את הזרמת הכספים לפחות עד סוף השנה, אבל טרור הבלונים עדיין נמשך וביתר סט. נכון, היום נספרו כ-20 שריפות כתוצאה מבלוני תבערה ששיגרו פלסטינים רצועת עזה. זה מגיע אחרי אתמול, צהל תוקף בלילה, אבל תקיפה שהיא חצי כוח נגיד, זה לא תקיפות האוויריות שבאמת כואבות לחמאס נגד תשתיות של חמאס, מפקדות או מתקנים לייצור אמל"ח או אחסנת הקטרות. כדי לתת צ'אנס למשלחת המצרית. יכול להיות מאוד שכן, היום נכנסה המשלחת המצרית, כרגע היא נמצאת ברצועת עזה. השאיפה בישראל, אחרי שכבר מיצו את הסנקציות האזרחיות והתקיפות הצבאיות מאוד מדודות מצד אחד, ואולי לכן גם לא משיגות תוצאה, כי ישראל לא רוצה להגיע להסלמה, שמים את הקלפים עכשיו על המגעים הדיפלומטיים, ולכן המתווך המצרי אולי יצליח להגיע כן לאיזה פתרון, יגיע את החמאס, יגיד להם, אתם תקבלו את הכסף, ישראל תקדם לכם את הפרויקטים האזרחיים ותעצרו את הבלונים. אז מבחינת ישראל פנינו לא להסלמה, אבל מבחינת חמאס? זהו, חמאס נמצא כאן בבעיה, כי העולם הערבי אין לו קשב עכשיו לפלסטינים בכלל ולחמאס ברצועת עזה בפרט, גם בגלל האסון בביירות, גם בגלל ההסכם שלום עם האמירויות. ככה שחמאס היה רגיל שהוא משגר, עושה קצת רעש והוא מקבל תשומת לב, ועכשיו אין לו את תשומת הלב הזאת שהוא כל כך אוהב וכל כך רוצה. ואכן יכול להיות שזה מציב אותנו בבעיה, כי אם חמאס רוצה תשומת לב והוא לא יקבל, אז המחיר ייגבה מאיתנו. כן, בוא נדבר על תקרית נוספת היום במחסום קלנדיה, אדם כבד שמיעה שנורה על ידי מאבטח במקום. כן, מאבטח, היינו על מעצר חשוד, מגיע פלסטיני, שהוא גם כבד שמיעה וגם לקוי דיבור. אנחנו רואים את התיעוד הזה עכשיו שניות אחרי התקרית. מאבטח יורה בו, פוצע אותו בינוני, ובשעות האחרונות מודיעים לנו ממשמר הגבול, שהוא מעוכב לחקירה, המאבטח בקלנדיה. תקרית לא נעימה, לא מוצלחת, לא טובה, תפקוד בעייתי של המאבטחים שם. ואנחנו נחכה ונראה מה תעלה החקירה של המשטרה, מה תהיה הגרסה שלו, האם הוא היה בסכנת חיים, האם הוא נקט בכל נוהל המעצר החשוד המלא, ורק ניתן איזה מסגרת בצד. זה, כל זה במקביל שצהל היום חושף את האוגדה החדשה שלו, אוגדה 99, האוגדה הרב-ממדית שמוכפפת לזרוע היבשה, והיא אמורה לתת את היעדים והפתרונות והיכולות עם היחידה הרב-ממדית כדי להתכונן במסגרת ההכנות וההיערכות לקראת המלחמה הבאה. רועי שרון, תודה. תודה. עכשיו לכנסת, עוד יום של ישיבות סיעה וועדות בכנסת. כתבתנו יערה שפירה, שם עדיין מנסים לדחות את מועד הפיזור בהיעדר תקציב. ולכן גם מליאת הכנסת, מיכל, צפויה לאשר היום בקריאה ראשונה את החוק, חוק האוזר, שידחה את מועד פיזור הכנסת, כלומר, מועד פיזור הכנסת בהיעדר תקציב מוסכם, או לחילופין את מועד הגשת התקציב ל-3 בדצמבר. קריאה ראשונה כנראה תעבור. השאלה הגדולה היא מה יהיה באשר לקריאות השנייה והשלישית, כשכרגע המגעים לפשרה נמשכים, אבל בוודאי שלא נראים קרובים לסגירה. ועדת הכספים אישרה את ההצעה הזאת לקריאה ראשונה בתום דיון די סוער. בואי נראה אולי קטע מהדיון שם. הבית הזה יגלה בגרות, יגלה סוף סוף סולידריות עם הציבור. סוף סוף סולידריות תגלה עם הציבור. תפסיקו להפנות את הגב לאינטרס הציבורי. תפסיקו להפנות את הגב לאינטרס הלאומי. תפסיקו לטרלל את הבית הזה. מיקי, אתה רוצה בחירות? תגיד שאתה רוצה בחירות. חברת הכנסת הילה, אתה רוצה בחירות? אני לא רוצה, הנה אני אומר. נו,
חשבנו שהחוק הזה אמור להרגיע קצת את ההתנגשויות האלה, כנראה שלא. הוא לא אמור להרגיע, אלא רק לדחות את הקץ, או לפחות לאפשר עוד זמן למגעים לפשרה. תראי, אלה בעיקר חברי האופוזיציה שנשמעים מתווכחים שם עם חבר הכנסת האוזר מדרך ארץ על החקיקה הזאת, אבל בוודאי המגעים בין כחול לבן לבין הליכוד נמשכים גם כאן בכנסת. אומר לנו לפני זמן קצר אחד הבכירים בכחול לבן באשר למגעים הנמשכים כרגע, מהסוגיות אולי הכי שנויות במחלוקת במגעים האלה, הם לאו דווקא התקציב, ששם נראה שבליכוד יכולים להסכים לתקציב דו-שנתי אם יקבלו בתמורה ויתורים מכחול לבן, ויתורים למשל בסוגיית מינויי הבכירים, למשל בסוגיית ההגנה על נתניהו מבגץ, במקרה שבגץ פוסל אותו. אומר לנו אחד הבכירים בכחול לבן, אנחנו פסקת התגברות מצומצמת שתגן על נתניהו מפני פסילה של בגץ, בשום פנים ואופן לא ניתן, גם אם זה אומר שהולכים לבחירות. יכול להיות שכן יתפשרו בסופו של דבר, מיכל, על אופציות אחרות, למשל שהכנסת תפוזר אם בגץ יפסול את נתניהו, אבל זה כרגע מהסוגיות שנמצאות בלב המגעים. יכול להיות שגם המתווכים החרדים קצת נכנסים שוב לתמונה, אחרי כמה ימים שבהם לא ראינו אותם מתערבים. היום נפגש ליצמן כאן בכנסת עם נתניהו, בין היתר חוזר על האמירות ששמענו אותו כבר אומר לו בעבר. כן. בחירות לא מקובלות עלינו, זה לא בא בחשבון. נתניהו עצמו נמצא עכשיו בבית הנשיא, נפגש עם הנשיא ריבלין, לכאורה מדברים על ההסכם עם האמירויות, האם יכול להיות שיעלו שם גם נושאי הבחירות המתקרבות? אנחנו יכולות רק לנחש, מיכל, ושאלנו על הניחוש הזה בישיבת סיעת יש עתיד את יושב ראש הסיעה יאיר לפיד. הנה הדברים שהוא אמר לנו על האפשרות שהנשיא ריבלין אולי יתערב במשבר הזה. אני לא חושב שהנשיא צריך לעסוק בתיווך פוליטי בין מפלגות, זה לא תפקידה של הנשיאות. אני גם חושב שהנשיא הוא איש מנוסה מספיק בשביל לדעת את גבולות הגזרה. זה שראש הממשלה והנשיא נפגשים חלק מהיום-יום הפוליטי. טוב, וצריך לומר, הזכרנו את הנשיא, יש כבר מי שנערך למרוץ לקרב הזה, חבר הכנסת אמיר פרץ. יותר מאחד כבר נערך, מיכל, אבל אמיר פרץ הוא בוודאי מי שיש לו יכולת לעשות את זה מתוך הכנסת, בהיותו יושב ראש מפלגת העבודה, והוא כבר מנהל שיחות בנושא הזה עם חברי כנסת, מדבר על זה עם מי שיכולים לתמוך בו בבחירות הבאות לנשיאות שכבר מתקרבות אלינו. היום בשיחה ברשת ב' אומר אמיר פרץ שהוא ממש פחות או יותר מנהל קמפיין בנושא הזה. בוא נשמע את הדברים שהוא אמר אצלנו. בהחלט פוגש ח"כים רבים, וכאשר אנחנו מקיימים דיונים על כל הנושאים, ואני גם מקיים איתם שיחות על הנשיאות ועל הבחירות שהתקיימו בעוד 10 חודשים. אני מאחל לנשיא שלנו כל טוב, הוא עושה עבודה טובה. אני בהחלט חושב שאחד הנושאים המרכזיים שעומדים בפני עם ישראל, בפני אזרחי ישראל כולם, כל הדתות, כל העדות, זה באמת איחוי הקרעים. כפי שלפחות יש מי שנלחם על לאחות את הקרעים, כן. כן, שאלה תהיה אם תהיה לו תמיכה מחברי כחול לבן, שאולי יש כלפיו איזשהו מחויבות, אבל בוודאי לא השם היחיד, צריך לומר, גם הרצוג, אולי אפילו בנימין נתניהו עצמו, הם שמות שנזרקים כשאנחנו מדברים על המרוץ לנשיאות. אולי הבחירות הבאות, אולי הבחירות הבאות הבאות שנצטרך לדבר עליהן כאן, מיכל. יערה שפירה, תודה. נצא עכשיו להפסקה קצרה, ואחריה על המצוקה הגוברת של בתי החולים, וגם שליח כאן חדשות לדובאי, רועי קייס, מדווח מהמקום שיהיה אולי יעד תיירותי לוהט לישראלים בקרוב. לוהט תרתי משמע, נשמע גם איך הוא מתמודד עם עומס החום שם. מיד נשוב. בן אדם מסוים ומסיים בן אדם אחר, אחר לגמרי. אם אתה תטוס מפה את המרחק שרצתי, אתה תגיע לקטמנדו. אני צריך להתמודד עם איתני הטבע, עם הגלים, עם הקור, עם ההיפותרמיה. אני ממש מרגיש שנולדתי מחדש בשביל לפרוץ ברכים. כל יום כאן הוא היום הקשה בחיי. עד הקצה, השבוע בחדשות הערב, בכאן 11. התוכנית בחסות ליפוזומה, ליפוזומלי, ויטמין C ליפוזומלי של אקוסאפ. אקוסאפ, כי ספיגה זה כל הסיפור.
לא מאמינה, רגע, אני לא יכולה יותר להגיד לגהץ? אז מה אומרים? אולי לבטח? מילה יבשה. אולי לקודד? לשנקד. לזלת. לאשרר. לקרפס. לשלם. שיטת תשלום חכמה ובטוחה עכשיו בישראל. הכרטיס נשאר בידיים שלכם ואתם צריכים רק לזכור את הקוד הסודי. מהיר, אמין ומאובטח הרבה יותר. הנה הוא כבר מודיע בקשר שאנחנו בדרך. אסור לצלם פה? למה יש פה מצלמה, סליחה? עד שאני לא פניתי, אף אחד לא התייחס אליי. אין תשתיות, אין בנייה, נגמר. קיבל הוראה מגבוה לא להכניס אותך. זה משיכה? לא שיש. תזמיני משטרה. צפצפים על כולם. Let's go. מחר. בסוף תמיד מי שאוכל אותה זה הצרכן. מחדל של עשרות שנים. אתה מנכ"ל לדואר ישראל ואתה לא יודע לענות, נו בחייך. האזרח גואטה חוזר. שכל עם ישראל יראו בדיוק מה אתה עברת. כדי להילחם למען האזרח הקטן. מה שנותר לנו לעשות זה להתעורר. האזרח גואטה חוזר בפרקים חדשים. מחר, אחרי חדשות הערב, תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. חזרנו. לא רק מצב התעסוקה במשק ראו, כפי שהראו נתוני הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה אתמול, גם מצבם של בתי החולים מעורר חשש אמיתי מקריסה. עיקר החשש הוא בקרב בתי החולים הקטנים, ואחד מהם הוא בית החולים האנגלי בנצרת, ומשם מצטרף אלינו מנהל בית החולים, פרופסור פייד חכים. שלום פייד. שלום ברכה. טוב, אז השתתפת היום בדיון הזה בוועדת הכספים. בוא תיתן לנו ככה תמונת מצב בבית החולים שלך, איך זה נראה, אתם מצליחים לשלם לספקים, לא לפטר עובדים, איך זה נראה אצלך? תראה, המצב כמו שנמצא כרגע בבתי חולים בציבוריים, מה שנקרא להם במדינה, שאנחנו, השוני בינינו שאנחנו צריכים כל חודש לחשוב טוב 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 איך אנחנו משלמים באמת לספקים שלנו ולעובדים שלנו. וזה, אנחנו מצליחים השבוע הזה, כל תחילת שבוע, כל תחילת חודש, אנחנו מצליחים איכשהו עם האוצר, עם הבריאות, ממש לקבץ נדבות ולשלם לעובדים, וכן אנחנו מצליחים. אבל הבעיה שלנו היא כרגע שהתקציב הזה צריך להיות מובטח. אני כמנכ"ל בית חולים לא צריך לשבת כל שבוע וכל חודש לחשוב איך עוברים עוד חודש. יש לנו הרבה משימות, כמו שאתם רואים, הרבה מאוד חולים, הרבה מאוד משימות אחרות שצריכים להתבונן אליהם ולעבוד איתם. אז השבוע הזה הם צריכים לשלם סוציאליות לעובדים שלנו. את מבינה שאנחנו כרגע יושבים מנכלי בתי החולים בשביל לקבץ באמת את הנדבות דרך האוצר ודרך הבריאות, בשביל לשלם את הסוציאליות לעובדים שלנו שבאמת מסתכלים לווירוס בעיניים ונלחמים בו. ושל משרד הבריאות ומשרד האוצר. להבין? אין רוצה להבין. אני לא מצליח להבין שום התנהלות. במדינה מתוקנת כמו מדינת ישראל, אני מנהל פה בית חולים שנקרא בית חולים הסקוטי האנגלי. אני לא משלם מיסים לא בסקוטלנד ולא באנגליה. אני משלם מיסים במדינת ישראל. ואנחנו פה כחובתנו כאזרחים נלחמים היום בקורונה. כולנו קיבלנו צו 8. המלחמה עם הסיני הקטן הזה, אנחנו ננצח אותה. אבל אנחנו צריכים שהמדינה גם לא תיתן לנו סכינים בגב. בלתי אפשרי שמשרד האוצר נותן לנו את הכסף ונותן על זה גם הרימה של תנאים. צריך לשחרר את היד. הלוחמים האמיתיים הם בבתי חולים. Mm-hmm. בית חולים בנצרת פה משרת אוכלוסייה של 500 אלף איש. אני כרגע בודק את הקורונה גם במקום קופות החולים, גם במקום העוזר למשרד הבריאות. אבל בלתי אפשרי שאתה בגל קשה ובגל באמת של התפרצות שהיא קיימת בסביבה, mm-hmm. לעזוב את עצמך במקום להיות מנהיג ולשבת עם אנשים בשטח, להתחיל לכבד, לקבץ כל שבוע עוד משפט ועוד מכתב, ועוד מכתב לשר אוצר, ועוד מכתב למנכ"ל המשרד, ועוד מכתב למנכ"ל משרד הבריאות. כולם רוצים לעזור, אז תעזרו כבר. כמה אוויר לנשימה עוד יש לך? שלחמים. כמה זמן עוד תוכל להחזיק במצב הזה? זה קשה, זה מת קשה. תראי, אנחנו יכולים להחזיק, כי אנחנו מטפלים במשפחות שלנו, מיכל, את יודעת את זה. כן. דודה שלי כרגע מאושפזת אצלי מחלקת קורונה. אי אפשר לעזוב את המטופלים, ואנחנו לא נעזוב אותם, ואת יודעת את זה. כמה מטופלים באמת יש לך במחלקות קורונה? גם אלה שיושבים. כרגע יש לי 12 מטופלים מחלקת קורונה, ויש להם מצב קשה, ואנשים באמת שצריכים טיפול. עכשיו, עוד פעם, זה תמהיל קשה. גם מחלקות הקורונה היא מחלקה שונה. שיטת הלחימה אפילו לא נכונה. הרי יש בן אדם ששבר את הרגל ויש לו קורונה. ויש בן אדם שיש לו שבץ מוחי ויש לו קורונה. זה לא רק מחלה שבאה לריאות ותוקף את הלב. זה ממש תמהיל מאוד קשה של חולים, שאנחנו צריכים לשנות איך שמסתכלים על המחלה הזאת, ולטפל בה כמו שצריך. תגיד, אנחנו מדברים כל הזמן על ההיערכות הזאת
לחורף, על החשש הזה מפני באמת עומס מאוד מאוד כבד על בתי החולים יחד עם השפעת, גם שפעת, גם קורונה. מצליחים במצב הזה בכלל לראות קדימה, לתכנן קדימה למצב כזה? או שאתם רק עדיין בכיבוי שריפות? מאוד קשה לחשוב. בהחלט, בהחלט. תראי, בגל הראשון קיבלנו הוראה משרד הבריאות, משרד אוצר, תעצרו פעילות אלקטיבית. כל בתי החולים קיבלו ממש גירעונות. עכשיו, בגל השני אומר לך, תתכונן, ועל גירעונות האלה אנחנו לא נשלם לך עכשיו. אנחנו נדבר על זה. זה לא ייתכן. עכשיו, את אומרת, תתכונן עוד לחורף. בחורף מצפים שביום אחד מדינת ישראל יהיו 40,000 חולי שפעת, וחוץ מחולי קורונה. אז איך בדיוק בתי חולים יתמודדו עם זה? איך בכלל אנחנו, אין לנו את הכוח לחשוב להתמודד עם זה? בסדר, מלחמה, מלחמה, אבל במלחמה גם יש מבצע. נגמר, היום זה מלחמה מתמשכת, הצוותים מאוד עייפים, הם שחוקים, יש לנו כוח, אנחנו יש לנו את הכוח והרצון, אבל תנו לנו תזרים, זה בסופו של דבר כלכלה, חבל, הבריאות מעבר, מעל ומעבר כל דבר. תגיד, דיברת עם פרופסור רוני גמזו? בהחלט, היה לנו שיח עם פרופסור גמזו. היה לנו שיח עם פרופסור גמזו, עם כל מנהלי בתי החולים, עם פרופסור חזי לוי. אנחנו יודעים שאנשים רוצים לעזור, ויש להם רצון מאוד עז, אבל רצון לא עוזר. בסופו של דבר צריך לשלם משכורות לאנשים, צריך לשלם סוציאליות לאנשים, צריך לשלם לאנשים האלה איך להמשיך את החודש. תגיד, אולי צריך אבל לפעול בצד השני ופשוט לחתוך את מספר החולים שמגיעים בזה שנעשה פשוט סגר עוד פעם? את חושבת עוד פעם, תראי מיכל, אנשים שיושבים ומטפלים בבעיות הלאומיות, הם חושבים על כל העניין של סגר וכל הקטע של הכלכלה מול הסגר, ואנשים איך בדיוק יעברו את זה. יכול להיות שזה גם אופציה, אבל כרגע את רוצה שאנשים שמגיעים לבית חולים, שיקבלו טיפול. גם הבריאים, יקרתי, גם הבריאים, אנחנו רוצים אנשים שאין להם קורונה, שמישהו שיש לו התקף לב יגיע לבית חולים ובביטחה יקבל טיפול, וזה מה שקורה. זה מלחמה לא קלה, מלחמה באמת מאוד לא פשוטה. ומה שאנחנו זועקים, שמה שהיה בוועדת הכספים היום, שחבר'ה כבר תרדו מהדבר הזה, תסתכלו אלינו בעיניים, אנחנו אלה שמסתכלים לווירוס בעיניים, ובאמת מייצרים את ההוויה הזאת של מלחמה. הם אלה שממש עומדים בחזית, פרופסור פייד חכים, מנהל בית החולים האנגלי בנצרת, תודה רבה לך שהצטרפת אלינו. תודה רבה וערב טוב לכולם. ומי שמאזין לדברים הוא סגן שר הבריאות, חבר הכנסת יואב קיש מהליכוד, שלום. שלום מיכל. אתה שומע את הדברים שאומר פה פרופסור פייד חכים, הוא אומר סכין בגב, הוא אומר תעזרו כבר. מה יש לך לומר על זה? לא שמעתי את המילים סכין בגב, אבל תעזרו כבר בהחלט שמעתי, ויותר מזה אני מצטרף לכל מילה שהוא אמר לגבי התמיכה שחייבים להעביר לבתי החולים הציבוריים. אני בעצמי פעלתי וגם הצגתי את הפעילות של משרד הבריאות בעניין. אנחנו דרך אגב, העברנו כספים, זה לא שעדיין לא עברו, אבל יש בעיה מרכזית, אם הוא צודק, עם העברת סכום מספיק משמעותי, שייצר להם, למנהלי בית החולים, את השקט הנדרש בשביל שידעו שהם עושים את זה כשאין תקציב עד דצמבר. אז יש אפשרות, והובלנו, ויש אישור ועדות חריגים, והובלנו, ויש קופסת תקציבים, אנחנו עובדים על זה, אנחנו צריכים את שיתוף הפעולה של האוצר, הוא נמצא שם, אבל הוא כל פעם... אז מי שמעכב את זה משרד האוצר? כל פעם זה כמו סגנון של מסטיק, זה כל פעם עוד קצת ועוד קצת, במקום פעם אחת ולתמיד להסדיר את זה בצורה ברורה, אנחנו בכל הכוח במאבק הזה, הכל כך ברור וחיוני של מנהלי בתי החולים, אנחנו שם, אנחנו עושים כל מה שאנחנו יכולים, הסיכום עם האוצר קיים, בסוף הקושי הוא לקבל את התזרים ולהעביר חד וחלק את הסכומים האלה, זה חייב להיות מטופל, זה לא יכול להמשיך להתנהל ככה, אני מאוד שמח על הדיון היום בוועדת הכספים ובעקבות דיון שהיה במליאה, ואני חושב שהאוצר מבין את המשמעות של העניין הזה וייתן לזה פתרון אחת ולתמיד. טוב, אנחנו שבועיים לפני פתיחת שנת הלימודים, שיעור התחלואה, כך זה נראה, לא ממש יורד, גם מודל הרמזור של פרופסור גמזו עדיין לא גובש סופית. איך פותחים שנה ככה? שאלה טובה, אנחנו לפני פתיחת הלימודים נעשה דיון ונבחן את משמעות התחלואה מול ההשלכות של ה... אבל זה עכשיו, פתיחת הלימודים זה עוד שבועיים. נכון, אבל אופי הווירוס זה שכל שבוע יכול להיראות אחרת. אנחנו יכולים למצוא את עצמנו עם חס וחלילה הכפלות ובסגר עוד שבוע, ויכולים למצוא את עצמנו מצליחים להשפיע ולהוריד את התחלואה ולהימנע מכך. אז את רוצה היום שאני אגיד מה יקרה עוד שבועיים במחלה שכל שבוע זה שינוי דרמטי? זה לא נכון, לא נכון לעשות כך, ולכן כן, צריך סבלנות, צריך להבין שהדברים דינמיים, משתנים, הם מאוד תלויים, אנחנו במצב קשה אבל יציב כבר מספר שבועות.
היינו לפני כן במגמה של הכפלה שמאוד הדיגה את כל המערכת ונעצר איזשהו התייצבות, מה שנקרא R1. לאן זה הולך? אני עוד לא יודע. אני יודע דבר אחד, שאנחנו נהיה חייבים להוריד את התחלואה מהמצב שהיא נמצאת. אי אפשר להמשיך לנהוג על השוליים. קבינט, קבינט קורונה באמת הורה לפרופסור גמזו לגבש תוכנית להיערך לסגר מלא. עד כמה אנחנו קרובים לזה? התוכנית הזו היא לא בהכרח תהיה כמו סגר שאת מכירה, איזה תוכנית להגבלות ארציות שמטרתן להוריד את התחלואה. יש מספר, מה שנקרא, אלטרנטיבות, אבל כן, יש דבר אחד שצריך להבין. זה שאנחנו במצב יציב עכשיו מאפשר לנו להשתאות עם ההחלטה של הקשה של סגר. אבל בסוף... יציב תלוי בשביל... את מי שואלים. אם אתה שואל את בתי החולים, הם כבר על סף קריסה, מבחינת כמה שמותחים את אנשי הצוות. יש לנו צוות הברומטר של כל נציגי בתי החולים, והם אומרים לנו, אנחנו עדיין יכולים לעמוד בעומס. העומס קיים, הוא עומס קשה, אני לא שמעתי מהם, אנחנו על סף קריסה. ביום, דרך אגב, שהם ירימו דגל שהם על סף קריסה, כנראה זה יחייב אותנו למהלך מאוד משמעותי בנושא סגר. אנחנו עוד לא שם, אבל אנחנו ערים אליהם, אנחנו שומעים מהם, והוקם צוות. זה אחד היוזמות של גמזו הייתה, להקיב מצוות הברומטר ששם כל בתי החולים מיוצגים ומרימים את הדגל. אז בואו נשים רגע את זה בצד. אנחנו במצב קשה ויציב, הם מתמודדים עם התחלואה, אנחנו לא בפני קריסה, זה נותן לנו את הפרק זמן הנדרש של להשלים את ההכנות, ויכול מאוד להיות שבסוף לא יברע. חלק מהמגבלות הללו כוללות גם סגר באיזושהי צורה בתקופת החגים? עוד פעם, נכנס לדינמיקה, כן, זה יכול להיות שזה יגיע לחגים, זה יכול להיות שזה יהיה לפני, ויכול להיות שלא נצטרך את זה בכלל. אז לבוא עכשיו ולהגיד לך מה יהיה בחגים, עוד פעם, זה לא מוסמך, זה לא רציני. אני חושב מה שהמסר המרכזי שחשוב להיות, יש אלמנט גם של שחיקה, אסור לנו להתעייף, חייבים להמשיך להילחם, זה המסכות, זה הריחוק. ובסופו של דבר, כן, צריך להיות הבנה שאנחנו פועלים בכמה גזרות בשביל להוריד את התחלואה. אני מאוד מקווה שנצליח עם המיקוד בערים האדומות, עם כלים נוספים שאנחנו עושים, ושלא נזדקק לכלי הזה של הסגר, כי אף אחד לא רוצה להיות שם. חבר הכנסת קיש, אני רוצה לשאול אותך ככה על הקואליציה שנראית כמעט בכל יום שברירית יותר ויותר. מה מצב המגעים עם כחול לבן? תראה, אני לא נמצא בצוות מסע ומתן, אבל אני יכול לומר לך בצורה ברורה שהבעיות עדיין לא נפתרו. אנחנו היום נעביר בקריאה ראשונה את החוק שמאפשר לדחות את התקציב ולמנסה למנוע את ההליכה לבחירות כשלב במסגרת ההסכמות עם כחול לבן, אבל אנחנו עדיין לא שם, ואני מאוד מקווה שתימצא הדרך להשלים את הדברים ולא להיגרר לבחירות, כי מה שאני יודע זה שמדינת ישראל היום בוודאי לא צריכה בחירות. חבר הכנסת יואב קיש, סגן שר הבריאות, תודה רבה לך שהצטרפת. תודה רבה. עכשיו להסכם ההיסטורי עם איחוד האמירויות, שם נמצא שליח כאן חדשות רועי קייס, בחום הקופח של המפרץ הפרסי, צריך לומר. רועי, שלום. כן, מיכל, ערב טוב. אז אנחנו כאן נמצאים בחוף של דובאי. סך הכל, כמו שאפשר לראות פה, אין כל כך הרבה אנשים, אולי זה בגלל החום הכבד ששורר כאן, שמשאיר לא מעט אנשים בבית. גם אני חייב להגיד לך שברחובות היום אתה לא רואה הרבה אנשים מסתובבים בשעות הבוקר, הצהריים. כנראה שפה רגילים באמת לטמפרטורות האלה. היום שלנו היה בסימן ניסיון לבדוק קצת אטרקציות שמחכות לתייר הישראלי בדובאי. וצריך לומר, דובאי נחשבת לבירה התיירותית של איחוד האמירויות, ולכן זה למעשה חלון הרעבה של מה שהמדינה הזו מנסה להציג לעולם מבחינת תיירים שיבואו. כמו שאמרנו גם בדיווחים קודמים, קבלת הפנים פה היא מאוד יפה, מאוד מסבירת פנים, מנסים להראות שהם מאוד מכבדים את האחר ורוצים גם לספק את הצרכים של מי שבא לפה לנפוש. וצריך לומר, מעבר לכך שיש פה באמת לא מעט מלונות, גם מלונות פאר וגם לא מלונות פאר, יש פה גם הרבה מאוד אטרקציות למשפחות, לילדים. היום למשל היינו במקום שנקרא סקי דובאי, זה מקום שנמצא באחד הקניונים הגדולים פה, אולי בניסיון לתת מענה לחום הכבד פה בעונה הזאת, מקום שמעשה הוא אתר סקי מקורה לכל דבר ועניין. לא הצלחנו ממש להיכנס אליו, אבל עדיין ראינו מהחוק ויש לך הרבה מאוד ביקוש. מקביל, צריך לומר, יש פה הרבה מאוד אתרים תיירותיים, כמו פריים דובאי, כמו מוזיאונים, בורג' חליפה כמובן, שמוכר לכל. וסך הכל יש פה באמת הרבה מה להציע
לתייר הישראלי, לפחות מבחינת מה שהמקומיים כאן מנסים לשדר. יש מי שאומר לנו, אולי תפסיקו לחפש דברים באירופה, במקום זה תבואו אלינו, פה לדובאי, אולי אתם תמצאו פה דברים שלא חשבתם עליהם. אולי באמת. רועי קייס, תודה. נשאר באותו נושא. גילי כהן, שלום. שלום, שלום. ג'רד קושנר, חתנו ויועצו של הנשיא, נותן תדרוך לעיתונאים, מנסה עוד קצת לפרט את פרטי ההסכם, מה ישראל הסכימה לתת בפרט. כן, תראי, זה תדרוך של ג'רד קושנר לעיתונאים מהמזרח התיכון, ואם נהיה ספציפיים, כל השאלות שנלקחו הן שאלות של עיתונאים מכלי תקשורת ערבים, והוא באמת מנסה להעביר מסר גם למנהיגות הפלסטינית וגם לציבור הערבי. תראו מה אפשר להשיג, תראו איך איחוד האמירויות הלכה לכיוון הצעד הזה, ומה אנחנו הצענו לפלסטינים שלא לקחו את זה, והוא אומר כך, אנחנו הצענו הצעה נדיבה למדינה פלסטינית, לחילופי שטחים, וקוראים כרגע, אנחנו מציעים למנהיגות הפלסטינית לשוב לשולחן המסע ומתן, הוא גם בציניות קצת אומר, זה כמעט לא משנה איזו תוכנית אתה מניח על השולחן הכוונה לפלסטינים, המנהיגות הפלסטינית מגיבה אותו דבר, הם צפויים, irrational, לא הגיוניים בהתנהלות שלה, ואי אפשר לעזור למי שלא רוצה לעזור לעצמו. עכשיו תראי, קושנר מאוד ביקורתי כבר הרבה זמן למנהיגות הפלסטינית, מכיוון שהיא לא ממש רוצה לדבר איתו, או עם אנשיו, והוא מנצל את התדרוך הזה שוב פעם, שוב צריך לומר, להעביר מסר דרך כלי התקשורת הערביים, לציבור הפלסטיני, תראו מה אתם מפספסים. אבל הוא אומר גם שישראל הסכימה בעצמה ללכת לכיוון פתרון שתי המדינות, אז הוא אומר למעשה, תראו מה ישראל ומה אנחנו מוכנים לתת, הם הסרבנים התמידים. נכון, וחוץ מזה גם עוד נקודה מעניינת, סביב כל סוגיית הסיפוח, קושנר אומר שוב, ישראל הסכימה בפעם הראשונה לפתרון שתי המדינות, אם אני לא טועה, לא שמענו את זה מראש הממשלה. הוא השתמש בביטוי, ישראל הסכימה למדינה פלסטינית ולמפה, אם אני זוכרת נכון את השיחה שסיימתי אותה רק לפני זמן קצר, הוא גם אומר, שאלו אותו, שלוש שאלות אפילו, היו, איך אתה בטוח שהישראלים לא יספחו? איך זה לא יקרה? אומר קושנר, אנחנו קיבלנו ערובות מהישראלים, הממשל האמריקני, ישראל הבטיחה שלא תתקדם ללא הסכמה האמריקנית, נתניהו הבטיח לנו שהוא לא יעשה זאת ללא הסכמה. ואת זה גם אמר ראש הממשלה, צריך. נכון, רק הוא אומר, קושנר הוסיף, ואנחנו לא מתכוונים כל כך לתת אור ירוק בזמן הקרוב, הוא ניסח את זה בצורה קצת יותר דיפלומטית ממני, אבל אם מותר, במילים אחרות קושנר אומר, אם חשבתם שסיפוח יקרה בקרוב, ישראל הולכת בנתיב השלום, סיפוח לא נכלל בנתיב הזה. טוב, בואי נלך לצדדים האחרים בהסכם הזה. היום הנשיא ריבלין מזמין את שליט איחוד האמירויות לביקור בישראל. נכון, מזמין אותו באופן רשמי, איגרת רשמית בערבית של הנשיא ריבלין ליורש העצר מאיחוד האמירויות. אנחנו יכולים לראות חלק מהפרטים של ההצהרה הזאת של הנשיא ריבלין, והוא מזמין אותו, אינשאללה, תבוא לבקר בקרוב בישראל, גם מדבר על חשיבות הקשר וחידוש הקשרים בין המדינות. אגב, ריבלין היום גם נפגש עם ראש הממשלה נתניהו בחצר של משכן הנשיא. גם בפגישה הזאת השניים מדברים על חשיבות הסכמי השלום או הסכמי הנורמליזציה שבדרך. עוד נקודה מעניינת, ואנחנו מדברים הרבה על ענייני שלום, אז נדבר גם על המדינה הבאה, כי שיחת טלפון, אחרי שאתמול שר החוץ גבי אשכנזי מדבר עם מקבילו מאיחוד האמירויות, היום שיחה עם מי שאולי, ותכף אולי נרחיב לגבי האולי הזה, יכולה להיות הבאה בתור, אומן, שיחת טלפון עם יוסוף בן אולאווי, שר החוץ של אומן, יש גם מדברים הרבה שלום, והכל ידידותי ומחבק. את האומן שכבר עירך, אז את ה... בדיוק, אומן שעירך את נתניהו, הוא נפגש עם נתניהו בעבר, אבל בין השורות, את לא רואה איזושהי התחייבות אומנית לצאת קדימה, ולא סתם. אומן משמשת בתפקיד ניטרלי, גם במפרץ הפרסי, היא מגדירה את עצמה כשוויץ של המפרץ, רוצה עדיין לשמור על הטיקט הזה, גם בעבר עירכה שיחות סודיות בין איראן לארצות הברית. אז היא לא ממהרת לקפוץ לבריכה הזאת. אומן אוהבת לדבר עם כולם ולהישאר קצת מחוץ לעיסה הזאת, כנראה שהיא תעשה את זה גם הפעם. גילי כהן, תודה. תודה. יממה אחרי פתיחת השמיים, הגיע הבוקר ראש הממשלה בנימין נתניהו לסיור בנמל התעופה בן גוריון עם שרת התחבורה מירי רגב, כדי לעמוד על הקשיים שבהחזרת פעילות הטיסות. ויש לא מעט כאלה. שרון עידן כתבנו, אתה היית בסיור של ראש הממשלה. שרון, ראש הממשלה נתניהו מגיע באמת לנדבג לבדוק ככה איך העניינים נראים משם. הוא גם מבטיח על הדרך טיסות לאבו דאבי דרך סעודיה.
נכון, תראי, מיכל, הוא בעצם מגיע היום לנתב"ג קודם כל כדי לבחון, לבדוק ביחד עם שרת התחבורה מירי רגב את פתיחת השמיים, שבעצם החלה אתמול באופן רשמי, אבל הוא מיד מתחיל מיכל בפצצה, ולא מדבר כל כך על מה שקורה בנתב"ג, אלא על הכותרת שכנראה תלווה אותנו בזמן הקרוב, וזה שלא רק שיהיו טיסות למפרץ ולאבו דאבי, אלא שהם אפילו יהיו מעל ערב הסעודית, כך הוא מעריך. זאת אומרת, הוא אומר, כבר הוגשו דברים שקשורים לדבר הזה, אנחנו כבר מטפלים בזה. הוא מדבר גם כמובן על מה שפרסמנו אתמול בכאן רשת ב' שישראל כבר הגישה את הניירת לטובת הדבר הזה, אבל בעצם גורמים רבים כבר מיכל עוסקים בכך שנוכל לטוס דרך נתב"ג למפרץ הפרסי. הוא מדבר על טיסה של 3 שעות, הוא אומר זה בערך כמו לטוס לרומא שבאיטליה, מאוד מאוד קצר, מאוד מאוד יעיל, ותהיה מהפכה אמיתית לא רק בפן התיירותי והתעופתי, שזה מובן מאליו, אלא אפילו הוא מדבר על רמת הקונקשנים, הוא אומר טיסות למזרח הרחוק, טיסות המשך, הדבר הזה בהחלט יעשה שינוי דרמטי מאוד לשני הצדדים, גם להם כמובן וגם לנו. אנחנו עובדים עכשיו על לאפשר טיסות ישירות מעל סעודיה בין תל אביב לדובאי ולאבו דאבי. זה טיסה קצרה מאוד של 3 שעות, בערך כמו טיסה לרומא, אבל זה ישנה את התעופה הישראלית ואת הכלכלה הישראלית בהיקף אדיר של תיירות לשני הצדדים. טוב, שרון, אבל צריך לומר, לפני שאנחנו מפנטזים על אבו דאבי, אולי נראה קודם מה קורה ביוון. היום טיסה ליוון, השמיים נפתחו כפי שהובטח, חגיגיות רבה, אבל שליש מהנוסעים לא יכלו לעלות, בדיקות הקורונה שלהם לא היו תקינות, נכון? כן, הרבה מאוד נוסעים לא עלו, המספרים לא ברורים, אבל מדובר באמת על לא מעט. ומיכל, בעצם בואי ננסה להבין מה קרה כאן. בשונה מבולגריה וקרואטיה, שאם תרצי נגיד גם עליהן תכף מילה, ביוון דורשים כמה דברים, ושם הולכים מאוד ברור ומאוד ישר, ואת יודעת, העניין הישראלי לא מי יודע מה עובד שם. יוון היא חלק מהייחוד האירופי, היא צריכה לתת דין וחשבון ל-14 מדינות, ולכן היא לא יכולה לשאב קצוות. בעצם מגיעים לכאן הבוקר הזה לנתב"ג ישראלים, שחלקם עם בדיקת קורונה שנערכה לפני שבוע, 6 ימים, 8 ימים, היא לא בתוקף. היוונים מבקשים בדיקה של פחות מ-72 שעות. חלק מגיעים עם דרכון אירופי, הם בטוחים שהם יכולים לעלות גם בלי הבדיקה, אז אין להם בדיקה, גם הם לא עולים. חלק מגיעים עם בדיקה, אבל רק בעברית, גם הדבר הזה לא תקין ולא תקף. צריך שכמובן יהיו נתונים באנגלית, ושם כל מיני ניואנסים שאולי באמת מבהירים שיש בעיה. הדברים האלה הם לא כל כך ברורים גם לציבור, וייתכן אגב שזאת בדיוק הסיבה שגם חברת ישראל... בוא תעשה שנייה סדר. מי שמגיע לעלות לטיסה ליוון צריך בדיקה מלפני פחות מ-72 שעות, שתהיה גם בעברית וגם באנגלית. אלה התנאים, נכון? נכון. נכון, והוא צריך בעצם להראות גם את הבדיקה הזאת, גם להביא את הניירת כמובן כולה באנגלית, וגם להתכונן לכך, מיכל, שכאשר הוא נוחת ביוון, הוא ילך לבידוד ביוון עצמה. אני מזכיר, יוון יש לנו 4 יעדים, אתונה וסלוניקי והאם קריטים וקורפו. בכל אחד מהיעדים האלה, כשאתם מגיעים, כשאתם נוחתים, אתם בעצם מובלים לבידוד, בדרך כלל אגב בבית המלון, אבל אסור לכם לצאת משם עד שיש אישור על בדיקה שלילית שנייה. כלומר, לא רק הבדיקה שעשיתם בארץ, אלא גם הבדיקה כאן. אם כבר דיברנו על זה, בואי נגיד גם על בולגריה וקרואטיה. כן. בולגריה וקרואטיה לא דורשות בדיקה בנחיתה, אבל הן כן דורשות בדיקה ובאנגלית, גם לא לקחת פה צ'אנסים, של בין 48 ל-72 שעות. כלומר, כן. גם פה לא לשחק, לא להגיע עם בדיקה מלפני 4 ימים, וגם כאלה היו לנו בטיסה אתמול שיצא לבולגריה, ואולי יצאו גם בימים הקרובים. כלומר, תהיו כל הזמן עם הפג תוקף בעיניים. עד 72 שעות, ועדיף אפילו פחות מכך. נאמר רק כך, מיכל, אתמול בעצם הדבר הזה הוביל לזה שחברת ישראל, שהיא החברה היחידה בעצם, שטסה היום למדינות האלה באירופה, דחתה את הטיסות שלה. כלומר, טיסות שהיו צריכות לצאת היום, טיסות ליוון, בולגריה, שהיו צריכות לצאת מחר, בוטלו ונדחו ליום רביעי, אולי חלק אפילו ליום חמישי, בדיוק בגלל הדבר הזה. הבלבול והעובדה שאנשים לא בטוחים, הבדיקות כן בתוקף ולא בתוקף. אגב, הכל כתוב באתר משרד הבריאות, תנסו להגיע לשם, וכמובן להיות בקשר עם חברת התעופה. ישראל פועלת, אפשר לדבר איתם, יש להם נציגים, מה שנקרא לא לקחת צ'אנסים בדבר הזה. אז שרון, אולי רק מילה אחת לסיום ממש, מאיפה משיגים את הבדיקות? כלומר, זה במסלול הרגיל, דרך קופות החולים? כמו שאנחנו נכון, מכירים. בעצם הבדיקות הן בדיקות בקהילה, אדם מבוטח במכבי, בכללית, בלאומית, mm-hmm. okay. מבקש בדיקה,
מקבל תשובה, ועם הדבר הזה באנגלית. גם יש כאלה שמאפשרים עברית, תגיעו באנגלית, זה תמיד עובד, וזה בעצם הדרכון האמיתי שלכם כרגע ליציאה מהארץ. לידיעת המגיעים לנתב"ג. שרון עידן, תודה. תודה, מיכל, תודה רבה לך. שבוע לאחר החלטת בג"ץ שלא להרוס את ביתו של המחבל שהשליך את האבן שהרגה את החייל עמית בן יגאל, התייצבו אתמול מאות משפחות שכולות להפגנה ברחבת מוזיאון תל אביב. במהלך ההפגנה נשמעו הקריאות מוות לערבים, וברוך בן יגאל, אביו של עמית, לא נשאר אדיש. בעצרת הזאת לא יקראו מוות לערבים. מי שלא מוצא חן בעיניו שילך מפה. חד וחלק, פה לא קוראים מוות לערבים. הוא מצטרף אלינו עכשיו, ברוך בן יגאל, שלום. שלום מיכל. צריך לא מעט כוחות לעלות מול קהל כזה ולהגיד מי שזה לא מתאים לו, שפשוט ילך. גם בנאום של נאווה, אימא של עמית, שדיברה ואמרה, אנחנו כאן ללא הבדל גזע, מין, מגדר, שנינו אנשי חינוך, לא יעלה על הדעת שיבואו חמישה, שישה נערים ויצעקו דברים שלא צריך להיאמר, בטח לא בעצרת לעמית. כי אנחנו הגדרנו את הדבר הזה לא בקטע פוליטי, לא בימין ולא שמאל, עמית שירת בצבא הגנה לישראל ולא בצבא הגנה ליהודים. ולכן הוא הגן גם על האזרחים הלא יהודים של מדינת ישראל. ולכן, כאשר אותם קומץ קטן, אגב, מדובר על חמישה נערים, אני שוחחתי איתם לאחר העצרת, ואמרתי להם שבתוך הקהל היו אורחים שלנו שבאו, הם אנשים מוסלמים, שבאו להזדהות יחד איתנו, ולא ייתכן שמישהו ינסה לפגוע בכבוד שלהם. גם אם הם לא היו, אני הייתי עומד על כך שדברים כאלה לא יאמרו, למה שנקרא, לא בבית ספרנו. אנחנו שנינו ביחד, גם אני וגם נאווה, מתנגדים בכל תוקף לאמירות מסוג זה. טוב, הסרטון הזה באמת היה ככה ברשתות החברתיות. איזה תגובות קיבלת? מקיר לקיר, שטוב שעצרנו אותם, טוב שככה הפסקתי את הנאום של איוב קרא, ואמרתי לו, חכה שנייה ברשותך, ופשוט דיברתי, ומרגע שאני דיברתי, זה הופסק לחלוטין. תגיד, מבחינתך, זו באמת הייתה עצרת אתמול של הזדהות עם האובדן, נכון? כי הכותרות היו... בוודאי. הפגנה נגד החלטת בג"ץ. זה ככה לפחות לפי הכותרות. ממש לא. אנחנו, לנו אין שום בעיה עם בית המשפט. יש לנו כבוד גדול לבית המשפט. אנחנו בשום שלב לא דיברנו נגד שופטים או נגד בית המשפט. יש לנו בעיה עקרונית עם ההחלטה הספציפית שאומרת שהבית של המחבל לא יארס. רק עם ההחלטה הזאת יש לנו בעיה, משום שלא יכול להיות מצב ששופט, כבוד השופט קרא כתב, שרק במקרה קיצון יש להרוס את הבית. סליחה, תסתכלי איפה אני גר. אין לי ילד, להם יש אבא חי, לי יש ילד מת. איפה פה, אז מה זה מקרה קיצון? לנו אין עוד ילד. שלחנו חייל לצבא הגנה לישראל, החזירו לנו אותו בארון, עטוף בדגל ישראל. אז זה לא מקרה קיצון? אז מה זה מקרה קיצון? מה זה מקרה קיצון? לכן אני עובד בשיתוף פעולה יחד עם כל מי שצריך כדי לעשות דיון נוסף בהרכב מורחב שבית המשפט העליון יקבל החלטה אחרת. אגב, מקיר לקיר, מקיר לקיר, אף אחד לא מבין את ההחלטה הזאת. אף אחד לא מקבל את ההחלטה הזאת. תגיד, יש לך איזושהי אינדיקציה שזה באמת הולך לקרות? אין לי שום אינדיקציה שזה הולך... לא, הדיון בוודאי. ראש הממשלה בכבודו בעצמו שוחח איתי. כן. שר הביטחון, גם באותה הזדמנות, גם נאחל לו רפואה שלמה, העוזרים שלו, וגם ראש הממשלה, העוזר של ראש הממשלה אמר לי שכבוד ראש הממשלה ושר הביטחון, שניהם ביחד מגישים את הבקשה, וזאת פעם ראשונה, אגב, שארגון יד לבנים והעומד בראשו, אלי בן שם, מצטרפים לבקשה לדיון נוסף, משום שיש פה עניין כן. עקרוני. יש פה עניין של הרתעה. אנחנו לא עוסקים בעניין של נקמה. נקמה זה לא אנחנו. כן. ממש לא. אנחנו לא עוסקים בנקמה. כך לפחות זה נראה מהדברים המרגשים שלך אתמול. ברוך בן יגאל, תודה רבה ששוחחת איתנו. תודה רבה לך, מיכל. תודה רבה. נצא להפסקה האחרונה, ואחריה, מדוע אולפני הטלוויזיה בבלרוס נשארו ריקים בשידור חי? זה שידור חי, שימו לב. נמחה על המשבר במדינה, תחזית, מיד נשוב. התחזית בחסות.
מרגישים שעושקים אתכם? בנק יהב תמיד משתלם, גם בסניפים וגם בדיגיטל. בנק יהב. דיבני סנטר, המרכז לעיצוב כל הבית. דיבני סנטר. התחזית בחסות. כואב לכם האוש? בנק יהב תמיד משתלם, גם בסניפים וגם בדיגיטל. בנק יהב. דיבני סנטר, המרכז לעיצוב כל הבית. דיבני סנטר. יש דברים שמשטרת ישראל לא רוצה שתדעו. המערכת דבר ראשון שומרת על עצמה. אתה עושה את זה? בעבודה שלי. מנהייק, הערב 9:15. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. התוכנית בחסות. הודעה חשובה לסובלים מכאבים. בי קיור לייזר. יעיל בהפחתת כאבים בלי לצאת מהבית. היי מאמי, אני בסופר. מה אני עושה פה? עמדתי פה סתם ואז בנו אותו. את שלחת אותי. ברור שאני מסכה, כולם פה עם... אחי, למה אתה בלי מסכה? פוגע בה, בך, בי, זה אישי, אחי. לא, לא. הכל אישי. בואו נשמור זה על זה. אז שימו מסכה, גם על הפה, גם על האף. כולם ראו את מנייק ורק אתם החמצתם? היכנסו עכשיו לאתר, לאיסומון או לערוץ של כאן ביוטיוב. הוצפו בסדרה שאי אפשר לעצור. מנייק, כל הפרקים ששודרו עכשיו בדיגיטל של כאן. ליהודים יש תמיד המון ביקורת. אסור יותר להטריד מינית. נורא והיום. היהודים באים, הערב, אחרי מנייק. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. חזרנו, ועכשיו לפינת החוץ שלנו. שלום לכתב תחום החוץ יואב זהבי. שלום מיכל. טוב, נפתח באיטליה, המוקד אחד העיקריים, נקרא לזה ככה, בגל הראשון. שוב עלייה בתחלואה. כן, באיטליה כל כך חיכו לקיץ, חיכו ללכת לים, חיכו לנפוש, חיכו לחזור למועדונים ולבלות. אבל בימים האחרונים, מיכל, אנחנו רואים עלייה, אומנם מתונה מאוד במספר המקרים. ביממה האחרונה מדווח על 400 וקצת מאובחנים חדשים. בימים האחרונים ראינו 200-300, זה הולך ועולה לאט לאט. והממשלה של איטליה שכבר מורגלת בסיכוני הקורונה, אנחנו זוכרים את האסון שהיה שם, לא לוקחת סיכון, היא מורה על עטיית מסכות חובה בשעות הלילה, מ-6 בערב עד 6 בבוקר, וגם מבקשת לסגור את מורה, למעשה לסגור את כל המועדונים ואת אולמות האירועים במדינה הזאת. איטליה חוזרת כמה צעדים אחורה, היא לא המדינה היחידה כמובן. יחסית יצאה מזה, בואו נדבר על עוד סיפור הצלחה שכבר הוגדר סיפור הצלחה עם אפס מקרי קורונה. ניו זילנד, גם היא חובה שוב עלייה בתחלואה. כן, הניצחון הזה שהכריזו עליו בניו זילנד מסתמן כלא בדיוק ניצחון, ובאמת בשבוע האחרון אנחנו רואים עלייה במקרים שם, אחרי 102 ימים שלא דווח בכלל על מקרים של קורונה בניו זילנד. אנחנו רואים כמה עשרות מקרים בשבוע האחרון. ראשת הממשלה שם, ג'סינדה ארדן, לא לוקחת סיכון. בשבוע שעבר היא הכריזה על הסגר באוקלנד, העיר הגדולה בניו זילנד, שם מוקד התחלואה החדש. עכשיו היא דוחה את הבחירות שאמורות היו להיערך בחודש הבא, הבחירות הכלליות. היא אומרת, אנחנו לא רוצים לקחת סיכון. הנה הדברים שלה. It's clear that the re-emergence of COVID in Auckland at the beginning of the formal campaign period has been cause for concern. Having weighed up all these factors and taken wide soundings, I have decided on balance to move the election by 4 weeks to the 17th of October.
טוב, נגיד שאלה זה לא בדיוק משנה, כי יש לה תמיכה די רחבה בציבור שם. בואו נעבור לתחביב שלך, אולי נקרא לזה בחודש האחרון, בלרוס וההפגנות שם, הפגנות של מאות אלפי בני אדם כבר בימים האחרונים. אתה עוקב מקרוב, מה קורה שם עכשיו? בואי תראי מה קורה שם, מה קרה שם הבוקר למעשה. אז יואב, זאת שפה. כן, זאת תוכנית הבוקר של הטלוויזיה הממלכתית בבלרוס. העובדים יצאו לשביתה היום, וזה מה שראו שם בשידור חי בטלוויזיה, אולפן ריק, שהאורות שלו גם קבעו בשלב מסוים. המונים התאספו מחוץ למטה רשות השידור בבלרוס. הם הפגינו במחאה לסיקור התקשורתי, או על אי הסיקור התקשורתי של המחאות. במקביל, אלפי עובדים, פועלים של החברות הכי חזקות בבלרוס, החברות שמחזיקות את הכלכלה שם של התעשייה הכבדה, יוצאים גם לרחובות, עוזבים את העבודה, קוראים לכל שאר העובדים במדינה לצאת איתם. זה קורה אחרי שאתמול ראינו את ההפגנה הגדולה ביותר בתולדות המדינה הזאת, יותר מ-200,000 בני אדם לפי הדיווחים. הנשיא, עדיין הנשיא, אלכסנדר לוקשנקו, אומר, "אני לא הולך לשום מקום." הוא עושה סיבוב באותם מפעלים, מדבר עם העובדים, שקוראים לו, "לך הביתה, תתפטר, ותראי איך זה נראה ונשמע שם." זה תמונות די מדהימות, אנחנו לא רגילים לראות דברים כאלה. הנה. Спасибо, я сказал все, можете кричать, уходи. טוב, נגיד רק שלוקשנקו ממש לפני כמה דקות נפגש עם עובדים באחד המפעלים שם. הוא אומר, אני אערוך בחירות חוזרות רק אחרי שנערוך כאן משאל עם על שינויים בחוקה. הוא שוב מדבר על משאל עם, ראינו מה קורה במשאלים או בקלפיות בבלרוס. כן, ראינו מה קורה בבחירות, אז הסיכוי שמשאל עם כזה באמת יעבור. מצד שני הוא נדחק לפינה, אנחנו רואים שגם במערב יש ביקורת מאוד כבדה על מה שקורה עכשיו בבלרוס, והתייצבו לצד המפגינים, יכול להיות שהוא יצטרך לעשות משהו. עכשיו תמונות אחרונות מבלרוס, תראי איך זה נראה אתמול. אחד הבתים שם, מעל ההפגנה הגדולה שנערכה במינסק, צילם את מה שראו בטלוויזיה, יש שם איזושהי הופעת רוק, זה מה שמשדרים בטלוויזיה של בלרוס, מתחת לבית שלו. ומתחת לחלון, התמונה. לפחות 200,000 איש כך מדווחים. עוד אלפי אנשים. הפגינו שם בטלוויזיה, לא מסקרים את זה, ראינו גם את השביתה של העובדים שם, זה המצב בבלרוס. טוב, נקפוץ ככה מהר מהר לסיום לפורטוגל, שם הנשיא משחק גיבור, נקרא לזה ככה? כן, בואי נראה את התמונות מהים בדרום פורטוגל. נשיא פורטוגל, מרסלו רבלו דה סוזה, קופץ למים ומציל שתי בחורות שהתהפכו עם הקנו שלהם שם. בן כמה? הוא בן 71, מיכל. הוא מציל אותם, הכל בסדר. עכשיו, השאלה המעניינת היא, איך בדיוק צילמו את זה עם הנשיא הלך לים? מתלווה אליו צוות ככה לנופש שלו. אתה אומר, לא ראו שם יותר מדי מאבטחים. היו שם קצת, אבל הוא מנסה לקדם את התיירות באמת. הוא פתח בקמפיין לקידום התיירות בצל הקורונה, שקצת הרבה פגע בתיירות בפורטוגל. צוות צילום התלווה אליו, לכן הם גם תפסו את הקטע הזה. אחר כך אפילו ראינו אותו, בלי חולצה, הנה הדברים שלו. Foram arrastadas para fora e na direção destas praias. Esta iria em direção à outra. Viraram-se e engoliram muita água e não eram capazes nem de virar, nem de subir para lá, nem de nadar, tal a força da corrente. Portanto, foi possível empurrá-las, evitando a corrente, estava muito forte. E tendo de sair aqui nesta praia, e agora vão a pé para a praia de onde vieram. טוב, גיבור היום. כל בסדר. תודה רבה. אולי עכשיו נעבור לראות את התמונות. הנה, אנחנו רואים את זה עכשיו. זה ראש הממשלה נתניהו, והוא מתראיין ממש בשעה זו לרשת הטלוויזיה סקיי ניוז ערבייה, שמשדרת מאבו דאבי. עוד חלק ככה מנרמול היחסים, בוא נשמע קצת. في العالم يساعدان بعضهما الإمارات العربية المتحدة هي بطلة في ريادة الأعمال وإسرائيل أيضا هي معروفة ومشهورة في الابتكار ولذلك أن يضع يدا في يد سيحققان أشياء لا محدودة ليس فقط لإسرائيل. كان كامور مدبر بانجليت ومترجم لأخر ميكن لأرفيت روش الممشلة بسكاي نيوز بأرفيت بخلت معنيين. נמשיך. במסגרת התוכנית אנחנו מנסים ומנסות לסייע ככל האפשר לבעלי עסקים קטנים שנפגעו מהמשבר הכלכלי מאז הגיעה הקורונה לחיינו, ונתקלנו בפוסט הבא של אריאלה עוזי,
שכותבת, מי שמכיר אותי יודע שכבר כמה שנים אני בעלת חנות פרחים ברחוב בוגרשוב בתל אביב. לצערי, פעם שנייה בתוך חודש אחד, קיבלתי הודעה ונאלצתי לחזור לבידוד. אני מנהלת לבד עסק קטן שיספק פרנסה למשפחה הקטנה שלנו. אשמח מאוד אם תעזרו לי בכך שתבואו לקנות אצלי פרחים יפים. אריאלה, שלום. שלום. אז אריאלה, הפוסט הזה פורסם אתמול. מה קרה מאז? קיבלתי כמה טלפונים, מישהי אפילו הזמינה 10 ציצים. היה איזה מישהו ממש נחמד שכבר אמר לי, אני מעביר לך את המענק שלי. היו עוד כמה טלפונים, ואני ממש אפילו מתרגשת מזה, כי זה מקסים. זה מקסים בעיניי, כי זה מחווה מאוד מאוד משמחת. ואני מרגישה שאני לא לבד, אנחנו אחד לשנייה, זה מקסים, זה מרגש, זה ממש כיף לי. כמה זמן כבר יש לך את החנות פרחים הזאת? 18 שנה. וואו, 18 שנה. ואיך זה נראה בתקופת קורונה? בתקופת קורונה, אני מאוד נפגעתי מזה ש... קודם כל, משרדים כבר נאלצו לא לבקש ממני את השירות שלי. אז אין לי משרדים. גם את יודעת, זה מאוד קשה לעשות את העבודה הזאת, ללכת משרד-משרד. בכל זאת, אני מנהלת לבד את החנות. יש לי גם ילד בגיל 3. אני אם חד-הורית, יחידנית. והמלאכה היא לא פשוטה. ואיך הסתדרת עם המשלוחי פרחים, בכלל עם האספקת סחורה בתקופה הזאת? קודם כל, משלוחים אני כן עושה. ברור שמתקשרים אליי, אני עושה מה שאני יכולה, לא מה שאני לא יכולה, זה רק בתל אביב והסביבה. ספקים מגיעים אליי עד החנות, אני לא צריכה להגיע לאף מקום, ואם אני צריכה להגיע, זה נסיעה קצרה. ותגידי, היו דווקא יותר, את יודעת, בכל זאת יש אולי יותר אנשים חולים, יותר בבידוד. מצד אחד אפשר לחשוב אולי שאנשים שולחים יותר פרחים, אבל מצד שני, עם ירידה בהכנסות אז אולי פחות. איך זה היה נראה מבחינתך בימים שכן הצלחת לעבוד? אז אני כן הצלחתי לעבוד למשל בפסח, בפסח באמת התקשרו אליי למשלוחים. כרגע, ממש לא. כרגע אני עובדת על אולי לפעמים פעם, ביום, פעמיים, לא יותר מזה. ועכשיו את גם בבידוד. לא יותר מזה, אין לי משלוחים. זה יותר אנשים מגיעים אליי לחנות, אנשים מהסביבה, אנשים שמכירים אותי. ופשוט מגיע אחד-אחד, אין מסה של אנשים. ואריאלה, מה קורה שאת נמצאת בבידוד? מישהו מפצה אותך? מישהו הצלחת להשיג איזשהו מענק? מה קורה כשנכנסת לבידוד? את בעצם הם יחידנית, כמו שאמרת, ובעלת עסק עצמאי. כן. אני התקשרתי באמת לרואי חשבון שלי, ואני אמרתי, וואלה, בוא נבקש, בוא נשאל, זה כבר פעם שנייה שאני נכנסת לבידוד, אולי ייתנו לי משהו. אז הוא אמר לי, לא, לא, לא. אין לך מה לקבל, את לא תקבלי. כי מה? ואני ממש ממש נכנסתי לתוך עצמי, והתחלתי להתקשר לחברות, התקשרתי לחברה, והיא אמרה לי, אריאלה, אולי תעלי איזשהו פוסט. לכי תדעי, אולי משם רק יגיע... אבל למה את בעצם, אריאלה, למה את לא זכאית למענק הזה? כי מה? כי אני עצמאית. אבל גם עצמאים קיבלו איזשהו מענק, אז אין לך פשוט את הירידה הגדולה בהכנסות? לא, את צודקת, אבל המענק אני כן קיבלתי, אני ברגע שנכנסתי לרשות המיסים, כן, ראיתי שאני יכולה לקבל, קודם כל לקחתי את הכסף, אני לא יודעת מה יהיה. קודם כל לקחתי את הכסף, שזה 6,000 שקל לחצי שעה. כן. טוב, אריאלה עוזי, בעלת חנות פרחים בתל אביב, נאחל לך בהצלחה שאנשים יקנו עוד פרחים, אולי מפה תצא. תודה רבה, אתם ממש מוזמנים באהבה למקום המקסים שלי ולפרחים הפורחים. זה חוויה, ואתם תהנו ממנה. אריאלה, תודה. תודה לכם.
אנחנו סיימנו, מיד אחרינו הראל סגל וקלמן ליבסקינד, ב-6:40 העולם היום, גילי כהן, עוד לפני שניפרד. היום מציינים 23 שנים להיעלמותו של גיא חבר, חייל צה"ל שיצא מבסיסו ב-17 באוגוסט, ומאז נעלמו עקבותיו. קטי דור פגשה אז את משפחתו של החייל, שקרא לגיא בטלוויזיה לחזור הביתה. מאז יום ראשון נעלם גיא חבר, חייל ביחידה מובחרת מחיל התותחנים. גיא הספיק ביום ראשון לשמור בבסיס, הוא היה אמור להגיע למשפט, אבל נטל את נשקו האישי, כרטיס כספומט ו-50 שקלים, ויצא מהבסיס. העזיבה הייתה עזיבה מיידית. הוא עזב עם הבגדי בית שהוא איתם הוא שמר את השמירה האחרונה שלו, ועם החפצים שציינתי, ומעבר לזה הוא לא לקח איתו כלום. זאת אומרת, אם המעשה נעשה, הוא מעשה שנעשה בצורה ספונטנית, כשהוא לא תכנן אותו, כשהוא נסער. המשפחה טוענת שגיא עבר השפלות והתעללויות מצד החיילים בבסיס, בשל היותו בחור מופנם ושקט. מה הם סיפרו להורים? שגיא הפך להיות, בגלל אופיו, הפך להיות אחד שממלא את המשימות הקשות יותר, את השמירות הקשות, את התורנויות הקשות, שהוא לא אהוד בקרב החברים שלו ביחידה. גיא...